דיברנו בשיעורים הקודמים על הדין המקורי שבו החכמים תקנו לבדוק, והבדיקה היא העיקר העניין שמוציא את החמץ מן הבית. הניקיון הוא ניקיון קל שעושים אותו ביום י"ג רק כהכנה לקראת הבדיקה, לעומת הדין הנוהג המקובל שבו אנשים מנקים מאוד מאוד ביסודיות ואז כבר מקצרים את הבדיקה ועושים אותה בצורה שטחית מאוד. דיברנו על הבעייתיות שיש בדבר הזה, בעיקר הנקודה המרכזית של התורח הגדול שהניקיון הזה הוא מצריך הרבה הרבה יותר מאמץ וזמן מאשר הדין המקורי שתקנו חכמים, ועוד נקודות נוספות של בעיקר הדגשנו בסוף את הצד הרוחני שבו האדם בעצם עושה את בדיקת חמץ בתור איזה טקס חסר משמעות ולא בתור דבר שיש לו משמעות טבעית. תעצור. שהרב לא יפס את השעה. בדיוק, אני לא פשוט ש... בסדר, אז סיימנו את ההקדמה? כן, זהו, כן. נמשיך מה... אתה תחבר. עכשיו נציע אפשרות מסוימת לבוא ולחבר בכל זאת את ההנהגה שלנו אל הדין המקורי. אי אפשר לעניות דעתי לבוא ולהגיד בוא נעשה בדיוק כמו בתקופת חז"ל והראשונים, כן, שבאמת נעשה ניקיון קל ביום י"ג ואחרי זה בדיקת חמץ יסודית בליל י"ד, מהסיבה הפשוטה שברוך השם אנחנו חיים בחברת שפע שא' הבתים יותר גדולים, כלומר הסיבה הפשוטה קודם כל שאי אפשר לעשות את הבדיקת חמץ בצורה יסודית בלילה אחד, כן? כי ברוך השם יש לנו בתים יותר גדולים, ומעבר לזה יש לנו הרבה יותר חפצים, שזה הרבה יותר מסובך, כן? בית גדול עוד אפשר לבדוק, אבל בית מלא חפצים זה הרבה יותר מסובך. ברור שדברים שיש לנו ולא היו להם, משחקים, המון בגדים, ספרים, דברים כאלה, זה כמובן מחייב מאמץ הרבה יותר גדול של הבדיקה, וזה לא מעשי שבן אדם בלילה אחד יבדוק את כל הבית. אז אם ככה לעשות בדיוק כמו בעבר אי אפשר. עכשיו השאלה, איך אנחנו יכולים לעשות הנהגה שתהיה, תשקף את הדין המקורי בצורה הטובה ביותר ועם הכי פחות בעייתיות. הדרך שאני רוצה להציע זה באמת לצמצם את הניקיון ולהגדיל את הבדיקה, דהיינו שבעצם הניקיון באמת לעשות אותו בצורה שטחית, שהוא מי שרוצה לנקות יותר יסודי בשביל היופי וכדומה זה כמובן בסדר, אבל מבחינת ההכנה ההלכתית לפסח לעשות רק טיטור, ואת הבדיקה שתהיה יסודית ואיך מספיקים לעשות אותה, עושים אותה, מחלקים אותה על כמה ימים, דהיינו שכבר שבוע, שבועיים לפני פסח, במקום להתחיל לנקות את הבית בצורה יסודית, שבוע שבועיים לפני פסח, כל יום אתה מטטא איזשהו חדר ובודק אותו בבדיקת חמץ, כאילו זה ליל בדיקת חמץ, וככה כל לילה עוד חדר ועוד חדר אתה מתקדם, עד שאתה בלילה האחרון בודק את החדר האחרון, ובזה השלמת את בדיקת חמץ. מה אנחנו מרוויחים בדבר הזה? קודם כל, התודעה של האדם היא תודעה של בדיקה ולא של ניקוי. אדם יודע שעכשיו אני לא מנקה את החדר, אני עכשיו בודק את החדר. תטיטי אותו, זה דבר פשוט. ועכשיו אני הולך ובודק אותו ממש עם הנר או עם פנס, זה נקודה שנדבר עליה בנפרד, אבל אני עובר ובודק אותו ממש בתודעה של בדיקת חמץ, וזה הדבר האחד. דבר השני, כמו שדיברנו על התורח הגדול, התורח מתמעט מאוד. כמו שדיברנו, הרבה הרבה יותר קל לבדוק ארונות, לבדוק חפצים, לבדוק חדרים, מאשר לנקות אותם. ונכון שאנחנו מקדימים את הבדיקה ששבועיים קודם, אבל אנחנו במקום לעבוד שבועיים קודם, לעבוד כל היום, אנחנו בכל ערב עובדים שעה, שעה וחצי או משהו כזה, ואנחנו מסיימים את הבדיקה. שוב, תלוי בגודל הבית, מי שיש לו ברוך השם, בית גדול עם הרבה חפצים, אז יעבוד שעה במשך שבועיים יספיק. מי שבית קטן יכול בשלושה ימים, שלוש שעות להספיק וכדומה. והדבר הנוסף שאנחנו מרוויחים זה באמת התודעה של הבדיקה בליל י"ד, כאשר אני בא ומברך ובודק את הבדיקה של תקנת חכמים של ליל י"ד, אז זה לא איזשהו טקס חסר משמעות שהבית כבר נקי, זה דבר טבעי מאוד, נשאר לי עדיין חלק מסוים שעדיין לא בדקתי אותו, ואני עכשיו בליל י"ד ממשיך את הבדיקה הטבעית, אני לא עושה עכשיו איזשהו טקס הצגה, אלא אני ממש בודק בצורה טבעית, רק אני לא בודק עכשיו את כל הבית, כי רוב הבית כבר בדוק, השארתי חלק אחד שאותו אני בודק בלילה האחרון.
אבל לכאורה כמובן זה חידוש גדול לבוא ולהקדים את הבדיקה. חכמים תקנו בדיקה בליל י' ד', ואנחנו, אני עכשיו מציע לבוא ולעשות את הבדיקה, להתחיל אותה הרבה יותר, הרבה קודם, ורק את החלק האחרון שלה לעשות בליל י' ד'. אז נראה כמה מקורות בעניין הזה. קודם כל, תראו את השולחן ערוך בסימן תף למדבב סעיף א', המפרש מיבשה לים או יוצא בשיירה ואינו מניח בביתו מי שיבדוק, תוך 30 יום זקוק לבדוק. זה הדין המפורסם, שאדם שיוצא מהבית לפני ליל בדיקת חמץ, הוא צריך לבדוק בלילה האחרון שנמצא בבית, כל זמן שהוא יוצא בחודש שלפני פסח, כן? אז הוא בודק בלילה לפני שהוא יוצא. דהיינו שאפשר לבדוק את הבדיקה באמת מוקדם יותר, אם אדם לא יוכל לעשות את הבדיקה בליל בדיקת חמץ כתקנת חכמים. אנחנו אמנם מדברים עכשיו על אנשים שכן יישארו בבית בליל בדיקת חמץ ואפילו בפסח עצמו, אבל גם אנחנו לא יכולים פשוט לעשות את הבדיקה כתקנתה בליל בדיקת חמץ, אז לכן אנחנו מקדימים את הבדיקה. כמו שמי שלא יהיה בבית אז הוא מקדים את הבדיקה, ככה מי שיהיה בבית ולא יוכל לבדוק את כל הבית כפי הדין בליל בדיקת חמץ, אז הוא מקדים את הבדיקה לימים הקודמים. אפשר לבוא ולטעון על זה שכן אפשר, אם אדם באמת יחליט שהוא לוקח את ליל בדיקת חמץ, לא ישן כל הלילה, הוא ואשתו והילדים הגדולים וכולי, ועובדים כל הלילה, אפשר יהיה להספיק בדיקת חמץ בליל בדיקת חמץ, ולכן אין לך היתר לכאורה להקדים את הבדיקה קודם. אבל לא שמענו שאדם צריך לעשות כזה מאמץ. הרי אנשים למשל היום נוסעים לפסח, ונוסעים, כן, אנשים שנוסעים לא בערב פסח אלא יומיים קודם, אז הם בודקים בדיקה מוקדמת. עכשיו, מאיזה סיבה הוא נוסע? כי הוא רוצה להיות אצל ההורים, כי הוא הזמין מלון, כי הוא לא יודע מה, איזושהי סיבה שהיא לא קריטית, ובכל זאת לא שמענו שאדם, אומרים לאדם, תוותר על על הרצונות שלך, תישאר בבית בליל י' ד' כדי לקיים את הבדיקה כתיקונה. מותר לו לנסוע יותר מוקדם, ואז הוא יבדוק יותר מוקדם. אז אותו דבר גם כאן, האדם לא צריך לעשות כזה מאמץ, לעשות משמר בליל י' ד' ואחרי זה להירדם בליל הסדר וכולי, ולכן לגיטימי לגמרי שהוא יקדים את הבדיקה. אבל יותר מזה, המצב שלנו אפילו יותר טוב מאשר המצב שמדבר עליו השולחן ערוך, כן? השולחן ערוך מדבר על מי שלא יהיה בליל י' ד' והוא מקדים את הבדיקה, אבל אומרים כמה וכמה פוסקים שגם מי שיהיה בבית בליל י' ד' יכול להקדים את הבדיקה, ונראה את בקצרה את הדיון הזה. המשנה ברורה סימן תף למד ג' סעיף קטן א' אומר, אכן אם בדק בליל י' ג' לאור הנר ונזהר היטב שלא להכניס חמץ, אין צריך לחזור ולבדוק. אם אדם באמת יקדים את הבדיקה, הוא נמצא בבית, אבל מאיזושהי סיבה הוא יקדים את הבדיקה במקום בליל י' ד' הוא עשה אותה בליל י' ג', לא צריך לחזור ולבדוק, הוא יצא ידי חובת בדיקה וזה בסדר. עכשיו, פה הוא נוקט לשון של דיעבד, בשער הציון הוא דן האם מותר לו לכתחילה לעשות את זה, כלומר בדיעבד ודאי שהבדיקה הזאת תועיל, השאלה אם לכתחילה מותר לעשות את זה, והוא אומר כך, והנה מדברי הפרי חדש והגרא והלכות קטנות וחוק יעקב, משמע דאפילו לכתחילה יכול לבדוק בליל י' ג' לאור הנר, אם רק מתכוון לשם בדיקה, כן? אז אנחנו רואים פה סיעה של פוסקים חשובים שאומרים שמותר לכתחילה להחליט שאני מקדים את הבדיקה יותר מוקדם. אכן, בספר חוק יוסף פקפק על זה, דאף דה מצד הבדיקה אין כפיידה בזה, מכל מקום יש למנוע מזה די יפסיד אז הברכה, לפי מדי קיימלנדה, בודק קודם הזמן, הוא יוכל לברך. כלומר, חוק יוסף טוען, נכון שאתה לא, אין בעיה מבחינת הבדיקה. הבדיקה בליל י' ג' היא באותה איכות כמו בדיקה שבליל י' ד', ולכן אין עם זה בעיה. אבל אתה מפסיד את הברכה, כי הדין הוא של אדם שבודק לפני הזמן, לפני ליל י' ד', הוא בודק בלי ברכה. ואז אם אתה מקדים את הברכה, מקדים את הבדיקה, הפסדת את הברכה, ולכן ולכן הוא אומר אל תקדים את הברכה אל תקדים את הבדיקה אלא תבדוק בליל י' ד'. אבל צריך לשים לב, הוא מדבר באמת על מצב שאדם יעשה את כל הבדיקה מראש ואז הוא מפסיד את הברכה. אנחנו מציעים הצעה אחרת, שהוא יעשה חלקים חלקים של הבדיקה, ובסוף את החלק האחרון הוא יעשה בליל י' ד', ואז הוא יוכל לברך. מאיפה אני יודע שהוא יוכל לברך? הרי מה? בסימן תף למדב סעיף א' אומר, ואם התחיל לבדוק בלא ברכה, יברך כל זמן שלא יסיים בדיקתו. גם אדם שהתחיל לבדוק בליל י' ד' ובודק במשך זמן, ופתאום הוא נזכר שהוא לא ברך, הוא יכול עכשיו לברך כל זמן שלא סיים בדיקתו. ממילא המצב שלנו אותו דבר, אדם
פרס את הבדיקה על חמישה לילות או עשרה לילות לפי הגודל הבית שלו ולפי הנוחות שלו. עכשיו הוא עשה כבר חלקים גדולים של הבדיקה ובליל י' נשאר לו החלק האחרון, עדיין הוא לא סיים בדיקתו, אז הוא מברך על החלק הזה שנשאר לו. יוצא שגם לפי הדעה המפקפקת, החוק יוסף, גם כן במצב שלנו זה יהיה בסדר גמור. כלומר יוצא שלפי כל הפוסקים שמביא פה שער הציון, אפשר לכתחילה לעשות את זה, כיוון שאתה לא מפסיד באיכות של הבדיקה, אתה לא מפסיד את הברכה, אז אתה יכול לעשות לכתחיל את הרעיון הזה של בדיקה מוקדמת. זה נכון שיש כמה פוסקים שטוענים שבאופן עקרוני הבדיקה היא חייבת להיות דווקא בליל י' ולא להקדים אותה לפני כן, מעבר לדיון הזה על הברכה, אבל כמו שראינו הרבה פוסקים מתירים, וכמו שאמרנו גם ממחילתנו, הרי אי אפשר לעשות את הבדיקה בליל י' ויותר מזה, הרי מה שאנשים בדרך כלל עושים גם בכל מקרה לא כתקנת חכמים, כלומר ממה נפשך אף אחד לא עושה את התקנת חכמים המקורית שבליל י' לעבור על כל הבית מהמסד ועד התפחות, אז מילא זה הדרך שהיא הכי קרובה לדין המקורי. עכשיו, איך זה, שוב, איך זה קורה בפועל? שוב, אני אומר מה אני עושה אצלי בבית, אני באמת מתחיל כמה וכמה ימים לפני כן, מחלק טבלה של כל, שמסדר את חדרי הבית כל לילה, איזה חדרים בודקים, כל לילה, כל יום מטטים חדר אחד או שניים, ובערב בודקים אותו, ההבדל הוא כמובן כמות החפצים בחדר, זה המדד העיקרי לכמה אפשר להספיק בלילה אחד, ועוברים ככה, בודקים כמובן, כל חדר שבדקו אותו, מעכשיו אסור להכניס לתוכו חמץ, זה הרי ככה גם המנהג המקובל של הניקיון, ברגע שניקו חדר אסור כבר להכניס לתוכו חמץ, וזה פשוט, ואז ממילא יוצא שככה עוברים ככה בערך בהשקעה של שעה לחדר או קצת יותר, יש חדרים שהרבה פחות, יש חדרים שקצת יותר, עוברים ככה על כל הבית, וכך מגיעים לליל י' עם החדר האחרון או החלק האחרון שעליו מברכים, ועושים את הבדיקה כתיקונה, והתודעה, כלומר, גם כמובן הטרחה הרבה יותר קטנה, שמשקיעים על כל חדר שעה או משהו כזה בחדרים הקשים, כן, ולא עבודה מאומצת, וגם התודעה שלי ושל הילדים, וזה שבדיקת חמץ היא ממש דבר טבעי, לא איזשהו טקס מנותק, אלא דבר טבעי ונורמלי שנועד להוציא את החמץ מן הבית. כמובן, עולה השאלה, אבל זה נדבר בפעמים הבאות, איך בדיוק עושים את זה, עם נר, עם פנס, איזה גודל של פירורים צריך לחפש וכדומה, זו שאלה שהיא נוגעת גם לבדיקה שאני מציע, אבל השאלה הזאת של גודל הפירורים שייכת גם למי שנוהג את המנהג המקובל של ניקיון, כי גם כן עולה השאלה, כמו שהזכרנו, איזה גודל פירורים צריך לנקות, ועל זה נדבר בעזרת השם ביחידות הבאות.